כל הטרקטורים שלנו בין פרור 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 לא יודע, יש פה עצים חבל על הזמן, יופי, עשינו פה לילה ומפה אנחנו זזים למוחרקה, נעלה למוחרקה ומשם ננווט חופשי כי אין פה GPS. מסלול אני לא מצמיד, או שאני אצמיד את הלא הקלטה את המסלול המתוכנן. אנחנו במוחרקה, מעלה ארוך, מעלה קשה, יש מעקפים להכל, רק למוגבאים וממוגנים לא חייב נהירות, אבל יש פה קווים מאוד קשים, אז אנחנו ניסע מהקשה, לפחות ננסה. נוף לעמק, חבל על הזמן. תענוג, תענוג, תענוג. מעלה עם דרדרת, דומה ליאיר. גם ארוך כמו יאיר וגם דרדרת כמו יאיר. מאוד יפה. אליפות, סע, סע, סע. זה תופעה בג'ימיני, כשנהג משתולל. צופר. למה? ככה בזווית אחי, מה? למה? עלה, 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 עלה. לא, יש לך מגע עקום? אז נדפק לי, זרק אותו. לא, יש לו פשוט רופר, אחי. דרדרת שחבל על הזמן. יש סיכוי ענק לקבל פאנצ'ר. המעלה הזה ידוע כקורא הצמיגים. העדיפות לבוא לפה, הצמיגי אמפי, קשוח כמה שיותר קרבי. זה כמו מעלה רמון, קורא הצמיגים. מה שכן יפה פה שחבל על הזמן, כל ירד. בסוף מעלה יש כמה עליות יפות כאלה עם הצלבות, עם ברטטה צריך לעלות. בלי לילות! ולמעלה יש כביש לפרייבטים בעצם. לא, צריך תנופה פה נראה לי. אחרי מוחרקה אנחנו נכנסים לציר נוף כרמל. יש פה כל ירוק הכל יפה, נוף מטורף. הדרך מתאימה לפרייבט גבוה. פשוט כיף. יש משהו שאנחנו אוהבים, זה לתת בגז בקצב הרלי בכבישים האלה, רק צריך להיזהר, לא להוריד איזה הולך רגל או טרקטורון או רוכב אופנוע, כל אחד מהם 10 נקודות. עוד טיפ מבית 4x4 לא, גם בכבישים שהם שבילים שלב 4x4 צריך לשלב 4x4 גם פה בשביל אחיזה טובה, שכל הארבע גלגלים יאחזו בקרקע.
היית טוב, למה עצרת? הייתי צ'רו. מעלה יגיל. קיר יפה, עם מלא סימנים של מתהפכים פה. ועוד חלונות. פה יש... זה פנסים, מתהפכים פה, קיצר. קיר יפה. כן, כן, יש פה, כן. לא? כן. כן, כן, כן. רק הוא נוסע? משמאל, רק משמאל. טרופר טק... מה זה שאי אפשר לעשות ככה עם טרופר? צריך להחזיק בשלוף. כמו שאמרנו, מעלה מסוכן, התהפכויות. הנה יש לנו פה ג'ימיני, עוד שנייה מתהפך. נתפוס אותו עם כננת ונעלה. אני אומר לו, לך אחורה. אומר לו, רק קדימה. ולמה אתה לא רוצה לרדת אחורה, אלכס? אני מפחד. אתה מפחד? אבל קדימה לא מפחד, אז... נתפוס פה עם כבל, עם רצועה על העץ. עכשיו חברים, כדי לעגון כננת לעץ, לא חובקים עם כננת, אחרת זה... זה ככה כואב לעץ. ומן הסתם גם כואב לכננת ויכול לקרוע את הכבל. אז לוקחים רצועה כמה שיותר רבה, זאת הכי רבה שיש לי, וחובקים כמה שיותר למטה. וכמובן העץ בוחרים בריא. כמעט. מלחמת אחי, מלחמה! היית טוב, למה עצרת? הייתי טוב. אני חד משמעי לא הולך לעשות את זה עם ילד באוטו, אין מצב. כל זה עוד ימין, אבל... תודה שצפיתם בסרטון.
לייק, סאבסקרייב, פעמון, מסלול מצורף למטה, כמו תמיד. אנחנו מתקרבים לירידות, נרד עכשיו לים התיכון, ניתן טבילה ולבית.